תודה רבה לך, אורי טרטקובסקי המוכשר. אנחנו בעניין הבא, במהלך החג באמת מכינים עבורנו הקהל, החופשים, אנשים שבנופש וחופש כמוך, המון אירועים ותערוכות שקשורים לחנוכה, אז חברי המערכת שלנו אספו כמה המלצות לבילוי, ואנחנו נתחיל עם מה שקורה במוזיאון המדע בירושלים, שזה אחד הספוטים האהובים עלינו. כן, אז במוזיאון המדע תמיד מפתיעים עם פעילויות קצת אחרות, לאירוע שיפתח במהלך החג, קוראים באור אחר, והוא יכלול תערוכות, מיצגים, סדנאות, התנסות ויצירה, שעוסקות כולם בנושא אור וצל. תראה איך הם עושים שם, תראה, הצל, תראה מה הוא נראה, ובכלל זה סתם דברים, תראה איזה מדהים. זה פשוט מדהים. במסגרת הפעילות אפשר, הקהל יוכל בעצמו ליצור קופסאות אור אקולוגיות, כפפות קסם, פנס חושך, כל מיני דברים שמשחקים עם אור וצל. והכי חשוב? שהכניסה לילדים בחינם. כן. מה שהופך את זה לממש מומלץ וכיפי, וגם מאתגר את המחשבה. למה לא ללמוד משהו בתוך כדי בילוי? גם אני ביקרתי שם ומאוד ממליץ להיות שם. יופי. כן, אז למי שהגיע בחג לאזור הצפון, כדאי לבדוק את חמת גדר, שם מכינים לנו את חגיגת אש ומים. כן.